ערב טוב וברוכים הבאים. תודה רבה לכולם שבאתם. בעזרת הקדוש ברוך הוא נעשה קידוש שם השם ונפתח דף חדש, אמיתי. הקדוש ברוך הוא חשב מאיזה מקום לברוא את האישה. אם אברא אותה מן הראש, תהיה רוחה גסה עליה. ואם אברא אותה מן העין, תהיה סקרנית מדי, תרצה לדעת הכל. ואם אברא אותה מן הפה, תהיה פטפטנית. ואם אברא אותה מן האוזן, תהיה צייתנית, כל דבר תרצה לשמוע, נכון? ואם אברא אותה מן הידיים, תהיה גונבת. ואם מן הרגל, תהיה יצאנית. מה עשה הקדוש ברוך הוא? ברא את האישה מן הצלע, ממקום שהוא צנוע באדם, כדי שתהי צנועה. ועל כל איבר ואיבר שברא בורא העולם באישה אמר, תהי אישה צנועה. וכמעט כל עונש האישה בעולם הזה ובעולם הבא, וזכותה על העולם הבא, תלוי בצניעות שלה. נכון שההתחלות קשות מאוד, מי כמוני יודעת, והדרך לכך לקחת אוויר עמוק ולקפוץ למים, כי אחרי המעשים נמשכים הלבבות, ועיקר קיום הצניעות הן בלבוש ובהתנהגות, ואי אפשר לקיים מצוות צניעות רק בלב, אלא חייב במעשים. וגם כשאדם נמצא בבור עמוק, תמיד יוכל להתחיל מההתחלה, אין עוד מלבדו. על החטופים. כן, תביא לי. שבעזרת השם כל עם ישראל יחזור בתשובה שלמה, כי זה האמת של החיים. ושהחטופים יחזרו הביתה בשלום ולא יצליחו להזיק להם בשום הזקה. ושיבנה בית מקדש ברחמים, ושיבוא משיח ברחמים, כי אין עוד מלבדו. ואבטח באדוני חסד יסובבנו, ישתבח שמו. אני גוזרת בגדים. בגדים לא צנועים היא גוזרת, השם ישמור אותם. קידוש שם השם חזק, נשתבח שמו. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני